ברב שיח שהתקיים בשבוע החולף ודן בפתרונות למבקשי המקלט החיים בישראל, הציג הפובליציסט בן דרור ימיני גישה מפתיעה ביחס לקליטתם. לא רוצה לא חולות ולא סערונים ולא פה ולא שם. לא רוצה. אני רוצה את הפתרון ההומני, והפתרון ההומני שאני הצעתי הוא פשוט לתת לכולם אישורי עבודה. את כל המנגנונים שהיום מפעילים נגד המבקשי מקלט, בוא נפנה למקום אחר לגמרי. א', אישורי עבודה, ב', בוא ניקח אחוז מסוים, 20, 30, 40 אחוז, אני לא יודע כמה, מהשכר שלהם, ונאמר, זה עומד לרשותכם ליום שבו תמצאו את המקום לחזור אליו. האכסניה שבה התקיים הדיון, בית כנסת, השפיע לא במעט על התכנים. ושוב בית הכנסת, ושוב רגע לחזור אל התורה, למרות שאני ממש לא תלמידת תורה, וללכת לכיגרים הייתם בארץ מצרים. זה לחיות במקום שבו רואים בכל אדם את צלם האלוהים, וזה מבחינתי ציווי זכויות אדמי מהותי, בסיסי. ולכן אני מגדירה את עצמי מאוד כיהודיה. הפתרונות שהוצאו מנסים לחפר על חדלונה של המדינה, אך לא מדביקים את המצוקה והרדיפה שחווים מבקשי המקלט. כל בוקר קשה לי, כל כך קשה לי, איך אני מרגיש ככה? אני מסתובב בתחנה המרכזית וזה וזה, פתאום בא אליי מישהו שוטר משטרה, לוקח אותי ישר. המתקן הזה מה שהוא אומר עכשיו, 4 גברים מהכפר שלי יש לי, שנתיים אף אחד לא בדק אותם, הכל גוף שלום, סימנים. יש שוטרים שמה שביום מרביצים. כל הזמן אני בוכה. למה? מה עשיתי? נכנסתי למדינת ישראל מבקש מקלט.